הכנת לימונים כבושים בנוסח אמא שלי האהובה. מכינים קודם כל תערובת בתוך צלחת. לוקחים אמבה, תגידי אמבה מאיה. תבלין אמבה. לוקחים מלח גס. מערבבים טוב טוב יחד. לאוהבי החריף ניתן להוסיף פפריקה חריפה. למי שרוצה גיוון של צבע, גם פפריקה מתוקה אפשר לשים. כשהיחס הוא 30-30-30, 30%, 30%, 30%. אנחנו לוקחים פלחי לימון שחתכנו קודם, מלימון עם קליפה עבה. דואגים להוציא את החרצנים בצורה כזו. אנחנו מערבבים את זה ומכניסים לתוך הצנצנת. כשבין השכבות של הצנצנת ניתן להוסיף פלפל שטה, לאוהבי החריף, כפי שאמרתי, בנוסף לפפריקה החריפה. לאחר שהשלמנו את כל הצנצנת, למלא את כל הצנצנת, מוסיפים מיץ לימון עד כמחצית הצנצנת וסוגרים. יום לאחר מכן רואים שמפלס הנוזל בצנצנת עולה, וכדי לשמור שהשכבה הראשונה לא תתקלקל ולא תקבל עובש, אנחנו שופכים שמן בשכבה הראשונה. אחרי 4-5 ימים זה מוכן וטעים. הנה הפלפל שטה, כפי שהסברתי. אחרי נשים אותו בדגים גם כן. כן. איזה סוג שמן מוסיפים? שמן זית. אפשר לשים שמן זית, אפשר לשים כל שמן, אבל זה נתון לשיקולו של הסועד. בתיאבון ותהנו, כל שאלה ניתן לפנות אליי.